ערב טוב לכולם ושבת שלום. פרשת 30 היא פרשת השבוע השביעית בספר ויקרא בשנים לא מובנות, כמו השנה קוראים אותה ביחד עם פרשת החרמות. פרשת 30 היא מהפרשות עם מספר הרב ביותר של מצוות בנושאים שונים. בין המצוות בפרשה יש מצוות שבין אדם למקום, מצוות שבין אדם לחבריו, צדק חברתי ונושאים. במהלך השבועיים האחרונים ציינו מספר אירועים כגון יום הזיכרון לשואה ולגבורה, בו הייתה רמיסה מוחלטת של הציווי ואהבת לרעך כמוך. ביום הזיכרון לחללי מערכות צה"ל, שלצערנו עדיין מדי שנה, נוספים שמות לחללים, וזה הזמן גם לציין את גלעד שליט שנמצא בשבי כבר 4 שנים. ואנו מאחלים שישוב במהרה לביתו, ואת יום העצמאות הבא יחגוג עמנו. מיד לאחר יום הזיכרון אנו חוגגים מדי שנה את יום העצמאות. המעבר מיום הזיכרון ויום העצמאות הוא מעבר חד וקשה. אך יחד עם זאת יש לזכור כי אנחנו במותם ציוון לנו את החיים. אנו נמצאים ממש לקראת סיום שנת הלימודים והתחלת בחינות הבגרות. אנו מאחלים בשם בית כנרת ברמת הדסה והצלחה לכל הנבחנים והמשך ערב מארץ. הערב בתוכנית אנו נמצאים במיונים החדשים למדריכים ברמת הדסה לשנת 2010. לי קוראים מומי. וכרגיל, במהלך התוכנית נשמע את אבי פרץ, משה פרץ, קובי פרץ ושיר אל. נמצאים איתנו שלושת השופטים שלנו. קבלו את הראשון, מושיקו. מה יש לאכול? אלי עזרא, עידו. יש לג'חנון בשבילך. גושן, ערן. יאללה, אולי תסתימו את הפה ונתחיל. נקש, מיד ניכנס לאולפן המועמד הראשון, אבל לפני זה בוא נאזין לשירים. דן, יש לך 30 שניות להציג את עצמך. ערב טוב ומברכת לכולם. אני בר מלמדת לילדות עברית בלשון זכר, וכמובן כדורסל, מה אני הייתי אלופה מ-1979. מהמכבי זוכה בגביע וכל ישראל קופצים במזרקה במחתונים שלהם. ואני שמה ישראל מדינה על המפה, ואנחנו נשארות על המפה בלשון זכר. כן, טל, בואי תראה לנו איך הוא מלמד עברית. תת לומד אותי, יאללה יאללה. How are you? מה אתה מקלה? למה הרבה שלך היה? אחי, יום פגר, אתה שואל לך את מה, את לא יודעת אנגלית? לא, את. לא, את. לא, את. חוץ מזה, מי צריך אנגלית? יש פייסבוק בעברית, כן. בתקופה שלי אלו בסרקות כדורסל כל היום, קופצות, רצון, מזיות, עד שהגיר מה זורקת פקין, נדבקת וקוראי פה בחורים שלך, בלי שם זכר. טוב, טוב, הבנו, תודה. מיד נעבור למועמד הבא. מיד נעבור למועמד הבא. אך לא לפני שנשמע את הלהיט של הקיץ. קבלו את שירים. תודה רבה שירי, ועכשיו נעבור למעמד הבא. שלום, מחיאות כפיים. תגיד לך הדבר הראשון שתשנה ברמת הדסה במידה ותתקבל להיות מדריך. קודם כל אני אשנה את כל השמות למושיקו אל, עידו אל ונקה שם. מה צריך לשנות את השם שלי? צא החוצה. טוב, לא נורא. טוב, נעבור למועמד הבא. סוף סוף מישהו שנראה רציני, אני רוצה משמעת, מישהו שאוכל את החניכים לארוחת בוקר. אבל לא אכלתי 10 דקות, לבדוק תמיד ג'חנו. טוב, בוא נכניס חניך ותראה מה אתה יודע לעשות. חניך תורן, מה עשה לי? תיכנס. אתה תראה, אני אהפוך אותם לחיילים. אני שמעתי רחש בחש, אל תסתמי את הפה שלך, מה את חושבת שהחייל שייך לאבא שלך? גברת שיר יון.
חניך תורן, תגיד לי מה מצב החניכים בקבוצה. 12 חניכים, המפקד. מה 12? איפה כולם? אתה רוצה שאני אגיד לך כמה יותר שלא נמצאים? נו, בטח שאני רוצה. יורה, לא. אלכס שומר, דימה שומר, יבגני שומר, ויורה במרפאה. רואי, מה עושה במרפאה? שומר. מעניין, אנחנו מחפשים גם מישהו שיעשה הכנה לצהל. בוא תראה לנו איך אתה מכין את החניכים. מה עשה עליי? אתה רואה ערבים, פרות, מחוץ לגדר. מה אתה עושה? אני לוקח את הנשק ואני שם בו כדור. מה זה? אני לוקח את הנשק ואני שם בו כדור. אתם שמעתם את זה? איזה גזען? אתם שמעתם את זה? אני לא מוכן לעבוד פה, איזה גזען הוא. רואה ערבי והכושי שם בו, אני הולך. מאזינים ומאזינות, בינינו תם לערב. אנחנו נמשיך את המיונים בזמן אחר ונסיים את הערב בשיר לא של שירת. זה כחורה. אני לא אצליח לסיים את זה. Oh, my God.